שלום. היי. אז היי. אני יודעת לעשות עמידת עיניים עקי. והיום אני כאן כדי להעמיד אתכם. וקודם כל נעשה חימום קטן לפני כדי להצליח. קודם כל לחמם את הגב, שזה חשוב, כי בלי לחמם את הגב יהיה לנו יותר קשה. אוקיי, אז לחימום שלנו נתחיל. אוקיי, אז אנחנו נתחיל לשבת ככה, כמו חתול. פשוט ככה, אבל קצת ככה. כאילו זה רק כדי סתם. ואחרי זה נעשה גם ככה. עכשיו נעשה ככה. נעמוד ככה. ניקח את ככה. עכשיו אנחנו ניקח רגל. עד כמה שאנחנו יכולים. עכשיו נעשה גל. שמים על הברכיים. גם אחורה. עכשיו נעשה את זה. עכשיו נחזור לצורת הנחש שלנו, כאילו להבין פיזוק וגם יכול כאילו ככה, אבל לא יכול זה בראש שיש לנו חימום גב ככה ככה. אפשר להתחיל. אוקיי, קודם כל צריך לדעת כמה דברים בידיים, איך לעמוד על הידיים ואיך להיות בעמידת ידיים. אוקיי, אז יש לנו ככה תמיד אפשרות. אז כשאנחנו עולים אנחנו צריכים לאשר את הידיים חזקים ככה, ואת הידיים, את כפות ידיים ככה, ואז כאילו לאזן ולאזן. אוקיי, זה לוקח תהליך של עמידה. ופשוט צריך להיות לא כל כך רחוקים מהקיר. סבבוש, הנה ככה זה פשוט. קודם כל אני אכניס החוצה. נדיר. טוב, אז אנחנו לא נהיה כל כך רחוקים. אם אנחנו נתחיל מכאן ונתחיל גם לעשות עם הראש, אז התהליך נתרגל לזה וזה לא טוב. אז אנחנו ניקח מרחק קצת, אנחנו ככה על הקיר, סבבה, וספרים 1, 2, 3, 4, 5, 6 כאילו צעדים, ואז אפשר להתייצב. בהתחלה, לפני שאנחנו עושים ככה מעמידה, נתחיל ללמוד ככה. ככה. ואז כאילו עובד. עכשיו נעשה ככה, פיסוק בכפות הידיים, ככה, ולקצת צבע. נעמוד בצורה, רגע, נעמוד בצורה כזו. ככה ידיים, צורה כזו. ואז את הרגל יהיה לכם כאן, ואז את הרגל שלנו
נרים גבוה, ועם הרגל הזו ניתן תקופה. סליחה. אוקיי, שריפה ממש חזקה, אפשר לעזור לחברים שיעיפו לכם את הרגל. אני למדתי את זה לבד, אז כאן אפשרי. ככה. ופשוט לדחוף. ואם אתם מרגישים שהגב שלכם לא מספיק, גם זה ממש לעשות. ברגע שאתם מרגישים שהצלחתם פעם אחת, זה לעשות עוד פעם, ואם הצלחתם בה, זה הזמן שלכם להתחיל לעמוד. אז אנחנו עומדים ככה, נלכת קצת אחורה כדי לא לפגוע, ותסתכלו כאילו, ככה, אפשר להתחיל ככה, ידיים תמיד ולמעלה. אוקיי. ידיים ככה. ככה. לא גבוה, פשוט תקשיבו. אוקיי. אפשר להתחיל ככה. תמיד חשוב שיהיה תמיד הידיים למעלה, ושמתקדמים יותר התחילים ככה. ולתת לוף בחזקה. תמיד ידיים ישרות, וכדאי להקום, כדי לא לפגוע פה משהו לנרקמת, ותמיד שיהיה ידיים ישרות. אז בואו נעשה עוד פעם. למתחילים זה יהיה כזה ככה באמת, ואז תנסו מכאן שוב, אז שתצליחו, ואז תנסו שוב. אז כאילו, תצליחו לעשות ככה, זה תהליך. אז אם אתם מצליחים פה משהו שלא, אל תהיו מפתיעים. להמשיך כמה שאפשר, עד שמצליחים, שזה באמת מצליחים בסוף. אז אני מקווה שזה יעזור. ביי.